רק תגידו לי בכמה זכיתי. זכית ב-100 מיליון דולר. מה הדבר הראשון שאת עושה? תכלי, זה כלום בסוף. רק מהמחשבה נהיה לי חם. מה אני עושה עם 100 מיליון? הכל. היית מצפה ממני לומר רץ לבית הכנסת, תורם את הכסף לצדקה? לתת ולתרום לעמותות כמה שאני יכולה. אני לא הייתי מבזבז אותו כמו מרושל. על פי היהדות, אני חייב להפריש קודם כל 10% למעשר. עדיף לשמור על עצמך את ההון האישי שלך. רץ לחפש דירה? אחוזה נשמע יותר טוב, נכון. לוקחת את הבן שלי, וכל בן אדם שישן על הספסל או ברחוב, אנחנו מביאים לו כסף. היית מספר או שומר לעצמך? אני חושב שבמדינה שלנו לספר דבר כזה, זה מביא לשחורות. אני לא הייתי מצליח לשמור לעצמי, הייתי רוצה, אבל לא הייתי שומר לעצמי. מה הדבר הכי פנסי שהיית קונה לעצמך? סניף של לואי ויטון. פסנתר קנה. בהחלט הייתי לוקחת לי איזושהי חופשה במלדיבים, אבל חוזרת לעבוד. וואו, טיול מטורף. יחטה, יחטה, יחטה. אוטו, אאודי A7. מנוי לונת NBA. ברור שאתה באת יהלום ככה מנצנצת? החלום שלי לעשות מצווה, שיהיה לי כסף, להיות עשירה ולעזור לכל האנשים שזקוקים לעזרה.